HTML5 נותן לנו אפשרויות של Geolocation. Geolocation זה זיהוי מיקום משתמש. בשביל לזהות מיקום של המשתמש, אני פשוט יכול להגיד, אני נמצא בישראל, אני נמצא כרגע ברחובות, אני חושב, פעם אחרונה שבדקתי איתי ברחובות. אם אני אחפש פיצה באינטרנט, כנראה לא יעניין אותי פיצה בקליפורניה. אני כנראה עדיף פיצה שנמצאת באזור שלי. באמת מתאים לי. בשביל זה יש לנו אפשרות של Geolocation. Geolocation גם כיום אפשר לעשות בחלק מהבראוזרים. אני ראיתי מימוש שלו יפה בפיירפוקס ובכרום שמעתי נכנס, מבוסס אנטנות Wi-Fi. אפשר לעשות אותו עם אנטנות Wi-Fi, אפשר לעשות אותו עם אנטנות של הרשת סלולר, אפשר לעשות אותו כמובן עם GPS, לא משנה מה. תביאו לי קורדינטות, אני אדע אחר כך מהקורדינטות שהמחשב שלי ישלח לאתר אינטרנט, אני אוכל לחשב איפה נמצאת הפיצריה הקרובה. אפשרויות נוספות ש-HTML5 נותן לנו, זה אפשרות של אינטגרציה עם השולחן עבודה. זאת אומרת, אני כותב אומנם אתר אינטרנט, אבל זה לא אתר אינטרנט, זה כבר אפליקציה שרצה לי פשוט בווב. אני רוצה לשים התראות שברגע שאני מקבל מייל בג'ימייל, כנראה אני ארצה שיקפוץ לי על המסך הודעה. אז מה אם זה אינטרנט? תן לי על המסך הודעה. מה, אם אני משתמש בתוכנה שולחנית זה בסדר, ואם אני משתמש באתר אינטרנט לא? אותו דבר לגבי איזה התראה קולית. אם אני היום משתמש בג'ימייל למשל, אני אצטרך להשתמש בפלאש בשביל לקבל איזשהו צפצוף ממש מעצבן ברגע ששולחים לי שם הודעה. האם אני אשמע את הפלאש? זו שאלה טובה. אני רק מקווה שבמימושים, לפחות בפיירפוקס, זה opt-in הנושא הזה של השתלטויות על דסקטופ. אל תדאג, אין את זה בפיירפוקס, יש את זה במוזילה פריזם. אל תדאג. כמו כן, HTML5, בגלל שהוא פותח על ידי אנשים שיודעים מה זה בראוזרים, יודעים מה זה אינטרנט, ולא כל מיני חברות, כמו למשל פלאש, שכרגע מתוחזק על ידי חברת אדובי. אדובי, עם כל הכבוד להם, זו חברה שמבינה בגרפיקה. היא מבינה בתוכנות כמו פוטושופ. בסביבה של אינטרנט, האפליקציות שלה קצת מקרטעות. זה שמשתמשים בהם זה סיבה, זה משהו אחר, אבל מקרטעות, וזו אחת הסיבות שאפל למשל לא כל כך אהבו את הרעיון של לשלב פלאש באייפון. זה עובד מאוד לאט וחבל. ברגע שאנחנו עובדים ב-HTML5, יש לנו פה סטנדרטים שיגרמו לאתרים שלנו לראות כמו שצריך במחשבים ניידים. מחשבים ניידים, בטלפונים סולולריים, מה שאתם רוצים. כמו שאמרתי מקודם, למשל יש לי תמונה, במקום שאני אשים תמונה שלא תיראה טוב על טלפון סולולרי כי הוא יקטין אותה, אני אעשה אותה מבוססת SVG. במקום שהיא תהיה מאוד קטנה, בוא נוריד קטעים אחרים מהתמונה שלא נחוצים, אבל את הטקסט אני אשאיר מספיק גדול שיצליחו לקרוא מה כתבתי, זה מאוד חשוב. טוב, הלאה, דפדפנים חדשים כבר היום עובדים ב-HTML5, כפי שציינתי, פיירפוקס 3.5, היום יש לו מימוש שלא מעט סטנדרטים בנושא. גוגל כרום תומך, בערך כמו פיירפוקס. ספארי גם נכנסו בתחום הזה. אפילו אופרה נכנסו. לדפדפנים שאין להם תמיכה בזה או לא תמיכה מלאה, גוגל מפתחת מוצר שקוראים לו גוגל גירס. אני מניח שנתקלתם בזה, גוגל גירס, תודה קפלן. אוקיי. בשביל זה גוגל גירס מאפשר לנו ליצור תאימות לדפדפנים קיימים, כולל אם אתם באמת מתעקשים, אתם היום יכולים להשתמש באינטרנט אקספלורר 6 ולהיכנס לאתר שקוראים לו ג'ימייל, וליהנות מאפשרות שיש לכם שם לראות את הדואר האלקטרוני שלכם גם כשאתם לא מחוברים לרשת. לשלוח ולקבל דואר אלקטרוני, לקבל קצת זה בעיה, אבל לשלוח אתם יכולים גם בלי להיות מחוברים לרשת. וזה פשוט יסתנכן כמו שצריך. אפילו שיש לכם בראוזר ישן, ואנחנו מאוד מקווים שאתם לא באמת משתמשים בו. אני מקווה מאוד שאתם משדרגים. אם כבר מדברים על אינטרנט אקספלורר, תתפלו לדעת, אבל גם אינטרנט אקספלורר קצת משתנה בשנים האחרונות. הגרסה האחרונה של אינטרנט אקספלורר, גרסה 8, כבר מתחילה לממש סטנדרטים של HTML5. מדובר על זה שהיא לא תומכת בכל הדברים. גם מה שהיא כן תומכת, יש עם זה עוד קצת בעיות, אנחנו רואים פה שיפור שלהם. עכשיו, יש תחומים שהם יותר מעורבים, פחות מעורבים. אפילו באופליין סטורג' שהוא נושא מאוד מעניין,
אפילו שם היה להם איזשהו מימוש בסיסי שלהם. אני מאוד מקווה שבשנים הקרובות נראה בגרסה הבאה של אינטרנט אקספלורר, נראה תמיכה מלאה בכל הדברים האלה, בשביל שדפדפן הזה יישאר רלוונטי עבור מי שמשתמש בו. זהו, תודה לכולכם על ההקשבה, אני מקווה נהניתם. כמובן יש לנו למעלה סיכות, אם מישהו לא ראה או שהוא לא עבר שם עדיין, יש גם כובעים, כן, יש הרבה כובעים, מי שרוצה שיגיד אני אביא לו עוד כובעים. זהו, תודה על ההקשבה. יש עוד מעט, אני אעלה באתר שלי את המצגת, אתם מוזמנים לקרוא. אני רוצה לראות מי ינחש באיזה פורמט היא כתובה. אוקיי, שאלות משהו? כן. זה שימוש בהתראות על השולחן עבודה ב-HTML5. זה מעניין, אבל זה לא יקרה. מהסיבה הפשוטה שכשאנחנו כותבים כמו שצריך, אז בואו ניתן לכל אתר אוטומטית להשתמש ביכולות האלה. בואו בפעם הראשונה שהוא מבקש את זה, אנחנו נשאל את המשתמש, האם אתה רוצה לתת לאתר לשים לך שורטקאט על הדסקטופ? אתה לא רוצה, אל תשים, אתה לא חייב לשים. אנחנו מציעים לך, זה פיצ'ר נוסף יותר שלנו, אתה לא חייב. אין פה שום בעיה של הבטחה. כמובן, אנחנו לא נותנים לאף אחד גישה למחשב שלכם בלי שאתם תאשרו את זה מראש. ומי ששם לב להודעות שגיאה של פיירפוקס, למשל, כשיש אתר עם בעיה של SSL, אז בפיירפוקס לוקחים את זה מאוד קדימה ומזהירים אתכם. ומבקשים, תלחצו אישור ואישור ועוד פעם אישור בשביל שתהיו בטוחים שזה עובד. אני לא בטוח שקדימה זה המילה הנכונה. אז מה? אוקיי. תודה רבה.